שאני רוצה עכשיו לראות זה אם אנחנו רוצים לחזור לפרויקט שכבר עשינו, סגרנו את הוויז'ואל סטודיו, איך אני פותחת אותו מחדש. אני באה לתיקייה שבה בעצם יצרתי את הסולושן, ואז אנחנו רואים תיקייה לכל פרויקט, ואת הקובץ של הסולושן עם סיומת SLM. אנחנו עושים דאבל קליק על הקובץ שלה עם הסיומת SLM, ואז בעצם נפתח לנו הסולושן הזה, עם כל הפרויקטים שבעצם הגדרנו בו, והנה חזרנו בעצם לתצורה שממנה אנחנו יכולים להמשיך לעבוד. אז כך אתם יכולים לייצר לכם כמה סולושנים שאתם רוצים, ותחת כל סולושן כמה קבצים שאתם רוצים, כל קובץ בעצם בפרויקט נפרד. אני ממליצה שלכל פרק שאתם לומדים יהיה סולושן מסוים, וכל הדוגמאות של אותו פרק יהיו בפרויקטים תחת אותו סולושן, וכך בעצם יהיה לכם יותר מסודר. אז עכשיו, אחרי שאתם יודעים איך לפתוח סולושן ולפתוח פרויקטים, אפשר להתחיל לצלול וללמוד איך לתכנת בשפת C++.